תודה. ובמטבח הכי מפואר ויפה, בסוף צריך גם לבשל. ואם אתם אוהבים מולאים, אבל עייפים מהלחפור שעה בתוך הסלק או הבצל, כדי לרוקן אותו, הנה מכשיר חדש שיעזור. ואיתנו זאב ברקוביץ', מנכ"ל חברת בית בית טכנולוגיות מטבח. שלום, זאב. שלום לך. ברוך הבא. בוקר זה המכשיר? טוב. זה המכשיר. זה? מה? זה המכשיר פשוט ולעניין. מה זה, המצאה אישית שלך? המצאה אישית שלי שחמש שנים עבדתי עליה. מה, כל החיים עשית ממולאים ואמרת, אני חייב להקל על הסבל? לא, היה לי מסעדות. היה לי ביניהם פונדק הצלבנים בקיסריה שאני הקמתי אותו. כן. והאהבה שלי זה בישול. אבל מה, חשבת על ברקוביץ', רגע, בוא אתה תשב כאן. אתה עושה ממולאים? אני עושה בטח, אני אוהב לבשל. אבל אני גם אוהבת ממולאים, אז אני ממלאה או פלפל, או כשאני ממש ממש מתאמצת, קישו. אבל זה המכשיר שנותן הזדמנות לכל אחד שמילא עד היום כרוב ופלפלים, למלא כל דבר. הכל אפשר למלא. הכל אפשר. מה שמשך את תשומת לב שלי זה גזר. גזר זה גם קשה. איך אפשר לרוקן גזר? אני אדגים לכם. אז בוא תדגים לי. יאללה. רגע. הנה. זה הגזר, נכון? זה גזר. התחלת? כן. זה בלתי אפשרי לרוקן אותו, כי הוא קשה. אז אנחנו ניקח את המכשיר הכי קטן. יש לנו ארבעה גדלים. מה זה, מכשיר שהוא חשמלי? לא חשמלי, ידני. ידני, אבל אפשר לחבר אותו גם למבריגה. למבריגה חשמלית. כך חשמלית. עכשיו, הנה, הוא עושה את הפעולה שלו, בבקשה. איזה מדליק. ואיך יודעים אם הגזר הוא יותר נגיד רחב? יותר רחב. או יותר צר? יש לנו... יש גדלים? גדלים, הנה, ארבעת הגדלים. יש לנו ארבעה גדלים. ולפי זה? כן, לפי זה. אז מה, ברקוביץ', התחלת לחפש פתרון בגלל שהתחלת לבשל ממולאים? כן, כי אהבת לבשל ממולאים? תראי, אני עברתי אירועי לב, ואמרו לי שאני צריך לאכול רק ירקות ולא בשר. כן, אז בצורך הזה... בצורך הזה התחלתי לפתח כל מיני דברים. הנה, הגזר התרוקן. כמה זמן לוקח לרוקן? דקה? לא, איזה דקה? לרוקן גזר? איזה? 20 שניות. 20 שניות? כן. מה עוד אפשר לרוקן? כל דבר. תפוח אדמה, לדוגמה. הנה תפוח אדמה. כל הסלסלה הזאת אפשר לרוקן? כל הסלסלה הזאת. הנה תפוח אדמה. נכון, תפוח אדמה. הנה תפוח אדמה. גם מאוד קשה לרוקן. הנה תפוח אדמה. תסתכלו. החלפת ראש. החלפתי ראש, שיהיה יותר עבה. ראש טוב החלפת. הנה, תסתכלי. מדהים. אפשר לעשות ככה מפרום גם. אפשר לעשות מפרום, אפשר לעשות צ'יפס לזה, ואפשר לעשות לביבות ממה שנשאר. מכל הפסולת אפשר לקחת הכל, לשים ביצה, קמח. לדוגמה. רשמת פטנט הזה, ברקוביץ'? זה ברישום. נכון? כי אין עוד... אין דבר כזה. אין דבר כזה בעולם, לא רק בארץ, נכון? חלק מהדברים זה חמש שנים. חמש שנים של פיתוח. של פיתוח, לא, וגם בדקנו את השווקים, אם יש דבר כזה. ומה ששכנע אותי לעשות את זה, כן. בסופו של עניין... זה כל אנשים ביום שישי לא, שעושים ממולאים. לא, לא, הייתי בכמה תערוכות מזון, ועמדתי ליד אלה שמפתחים את המכשירים האלה. יש מכשירי מטבח. זה גדול מדי. זה גדול מדי. גדול זה מדי. כל העניין, שאפשר להשאיר פה את הדפנות. ממש תדעת. כן, את יכולה לעשות את זה ביד שלך. אני יכולה לעשות, כן, בוא נראה. הנה, צריכה לרוקן את הקישו. כן. ברקוביץ'. תודה רבה לך, באמת. נו, בריאות ואושר. ואחרי זה פשוט למלא. לא הבאת את המתכון, נכון? לא הבאתי, אבל יש טיפ גדול. טיפ גדול? טיפ גדול זה מלפפונים ועגבניה. וגזר. לא מבשלים את זה? ממלאים את זה? מרוקנים קודם? מרוקנים את זה. מרוקנים את המלפפון? אני אקח יותר קטן. אוי, הריח של המלפפון. נפלא. כן? ואז אנחנו מרוקנים, ואחר כך אנחנו ממלאים את זה. בגבינות. מילוי של גבינות. נכון. ואנחנו חותכים את זה. ככה, כמו בצורה סושי. בצורה של סושי. אהבתי את הרעיון. ככה, בדיוק. בדיוק. אותו דבר אנחנו עושים. ברקוביץ', תודה רבה. אותו דבר אנחנו בהצלחה. עושים עם הגזר. אני אעשה תוך כדי. כן. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. כן. אנחנו יוצאים לפרסומות וחוזרים עם הפאנל. והמכשיר הזה הוא השם שלנו.